אהלן, שלום לכולם. אני באמת רוצה לדבר איתכם היום על הנרטיבים השונים שקיימים בפרשת הירדה, ואילו כלים יש לנו, אם בכלל, להבדיל בין נרטיב אמיתי לבין נרטיב שקרי. ואני רוצה להתחיל מסיפור לא קשור דווקא, סיפור שקורה ב-2015 בסקוטלנד. יש זוג שמחליט להתחתן, קוראים להם גרייס וקיר ג'ונסטון, זוג סקוטי חמוד. הכלה קונה סמלה לחתונה, החתן אני מניח קנה חצאית, כי זה מה שלובשים בסקוטלנד. והאימא של הכלה גם רצתה לקנות סמלה, והיא הסתובבה ומצאה איזו סמלה שהיא אהבה, והיא שלחה תמונה של הסמלה הזאת לבת שלה, ושאלה מה היא חושבת. ואז התפתח ביניהם איזשהו ויכוח על הצבע של הסמלה הזאת. והבת החליטה שהיא מעלה את התמונה של הסמלה לפייסבוק, כדי לראות מה אנשים אחרים חושבים, ותוך שניות התמונה הזאת הפכה להיות מאוד ויראלית, אתם בטח כולכם זוכרים אותה, היא חילקה את הציבור פחות או יותר לשתיים, חצי היה בטוח שהסמלה היא בצבעים של לבן וזהב, והחצי השני היה בטוח שהסמלה הזאת היא בכלל כחולה ושחורה. עכשיו למה אני מדבר על הסיפור הזה? כי אני חושב שפרשת זדורוב היא מאוד דומה. לכאורה יש לנו תמונה אחת, יש זאת אומרת חומר ראיות מסוים, יש חקירות, יש ראיות, ובכל זאת אנשים מסתכלים על אותה תמונה ומגיעים למסקנות הפוכות לגמרי. ואנחנו ראינו את זה גם בציבור הישראלי, שבעצם נחלק פחות או יותר לשני אגפים, אלה שבטוחים שזדורוב הודע כי הוא באמת ביצע את המעשה, כי הוא באמת רצח את הירדה, ואלה שחשבו שהוא הודע כי הוא נשבר בחקירות שלו, כי הוא השתכנע שאין לו מוצא אחר, כי הוא ניסה לרצות את החוקרים שלו, ואנחנו ראינו את הפיצול הזה אפילו במשפט החוזר שלו עכשיו, שהיו שני שופטים, בעצם היה פאנל של 3 שופטים, שנחשף בדיוק לאותם חומרים, שמעו את אותם עדים, ראו את אותם ראיות, והגיעו למסקנות הפוכות, 2 שופטי הרוב זיקו את רומן בעצם מכל האישומים, זיקוי מוחלט, והשופטת שהייתה בדעת מיעוט, תמר ניסים שי, הרשיעה אותו מעבר לכל ספק סביר. עכשיו עולה השאלה, איך הדבר הזה קורה? אני יכול להגיד שבסיפור עם הסמלה, הפתרון כנראה טמון בנוירוביולוגיה, בהבדלים שקיימים במוח שלנו, באופן שבו הוא קולט מידע חושי. אני יודע שעושים על זה מחקרים עד היום, שמנסים להסביר את התופעה הזאת. אצל רומן לדעתי זה קורה בגלל הטיות קוגניטיביות. אנחנו כולנו מושפעים מההטיות, אנחנו היינו רוצים לחשוב שהחשיבה שלנו היא עצמאית, שאנחנו מגיעים למסקנות בצורה אובייקטיבית ושקולה, אבל בדרך כלל זה לא ככה, בדרך כלל יש כל מיני כוחות, וכל מיני הטיות שמשפיעות עלינו, זה יכול להיות שבן אדם מסוים למשל יהיה גזען, ויהיה לו יותר קל לחשוב שמישהו כמו רומן, שהוא אאוטסיידר לחברה שלנו, הוא מי שביצע את הרצח, יכול להיות גם הטיות פשוטות יותר, כמו הטיית אישור, הטיה שכולנו אני חושב מכירים מהחיים שלנו, שבה יש לנו נטייה, לאמץ רק דברים שמתאימים לתפיסה שיש לנו, ולדחות או לטאטא ככה את כל מה שלא מתאים, את כל מה שסותר את מה שאנחנו חושבים. עכשיו, זה מה שעניין אותנו בעצם כשהתחלנו לעבוד על צל של אמת, מה גורם לאנשים להאמין בנרטיב מסוים, ואיך בעצם אפשר להבדיל בין נרטיב אמיתי לנרטיב שקרי, והאם אפשר בכלל להבדיל, או שזה בעצם רק עניין של עד כמה מספרים לנו סיפור, עד כמה הסיפור שמסופר לנו מסופר היטב. ואני יכול להגיד שבתחקיר שעשינו, אנחנו גם ראינו דמיון גדול בין המדיום שאני ושותפיי עובדים בו, המדיום הקולנועי, לבין המדיום המשפטי. שניהם זה בעצם מדיומים של סיפורים. בסופו של דבר, במשפט, מה שקורה זה שיש לך שופטים שמקשיבים לשני סיפורים, לסיפור שההגנה מספרת, לסיפור שהתביעה מספרת, והם צריכים להחליט איזה סיפור משכנע אותם יותר. ואז עולה השאלה, אם באמת אנחנו מושפעים כל כך הרבה הטיות וכל כך הרבה כוחות שונים, איך אנחנו יכולים לדעת מה האמת, והאם בכלל יש אמת? יכול להיות שיש רק נרטיבים ושאין בכלל אמת אחת. אז קודם כל יש אמת. במקרה של הסמלה למשל, אם אתם רוצים לדעת, היא כחולה שחורה. ובמקרה של הירדה, מישהו רצח אותה. ואז השאלה איך אפשר לדעת, וזה בעצם ככה אנחנו יצאנו לדרך, החלטנו להתעסק
היו כל בן אדם שנפגשנו איתו, סיפר לנו איזשהו סיפור אחר, היו כל מיני סיפורים אז, ואנחנו בחרנו להתמקד בשלושת הנרטיבים, שראינו אותם כנרטיבים המרכזיים בפרשה. הראשון הוא כמובן הנרטיב של זדורוב, שלפיו רומן זדורוב ביצע את הרצח. הנרטיב השני זה בעצם הנרטיב שהיה אז מאוד נפוץ ברשתות החברתיות, ועד היום, שטוען שחברות של תאיר רצחו אותה, אנשים שלמדו איתה. והנרטיב השלישי הוא הנרטיב של א' ק' של אולה קרבצ'נקו, שנעצרה כחשודה בעצם בשנת 2012, ושהעניין הזה נחשף בסדרה שלנו, ואני אעבור ואדבר בקצרה על כל אחד מהנרטיבים האלה, ונתחיל בסיפור של רומן. הסיפור של רומן זה בעצם סיפור של הודעה. הראייה המרכזית במקרה של רומן זה ההודעה שלו, למדובב, אחר כך גם למשטרה, וכשאני התחלתי לעשות את התחקיר לסדרה, והייתי אזרח, אני לא משפטן, אחד הדברים שהחרידו אותי בשלב די מוקדם, זה שאני גיליתי שבמדינת ישראל מספיק הודעה כדי להרשיע בן אדם ברצח. החוק דורש הודעה ודבר מה נוסף שיכול להיות קל כנוצה, זאת ההגדרה המשפטית, אבל הדבר מה הנוסף הזה לצורך העניין יכול להיות פרט מוכמן שהבן אדם אמר בהודעה שלו, כלומר שהוא יכול להיות בעצם בתוך ההודעה עצמה, ומכאן יוצא שבעצם אם הודעת אפשר להרשיע אותך אך ורק על ההודעה שנתת. עכשיו למה זה מחריד בעיניי? כי היום אנחנו יודעים שאנשים הרבה פעמים מודים בדברים שהם לא עשו, ואיך בעצם, ואנחנו יודעים את זה אמפירית, איך הדבר הזה בעצם נודע, בעצם עד שנות ה-90, הודעה הייתה נחשבת מלכת הראיות, ואנשים חשבו שאם מישהו מודה, הוא כנראה ביצע את מה שהוא מודה בו. זה המחשבה הטבעית, זה סוג של הטיה קוגניטיבית נוספת שחלה עלינו, ואז הסתבר שההנחה הזאת היא לא נכונה. איך זה התברר? גילו את הדבר הזה שנקרא DNA, בסוף שנות ה-80 התחילו בדיקות DNA, הוקם בארצות הברית פרויקט החפות, שבדק כל מיני תיקים ישנים באמצעות DNA, תיקים שהסתיימו בהרשעה, והפרויקט הזה הצליח לזכות מאות אנשים, ואז התגלה שיותר מרבע מהאנשים שזוכרו באמצעות DNA, מעבר לכל ספק, מהאישומים שלהם, יותר מרבע מהם הודו. שזה נתון די מדהים בעיניי, הוא מראה לנו עד כמה התופעה הזאת של הודעות שווא היא נפוצה. ואז עולה השאלה, איך באמת אנחנו יכולים להבדיל בין הודעה אמיתית להודעת שווא? הודעה זה גם, שוב, זה סיפור שבן אדם מספר על עצמו, שיכול להיות שהוא נכון, יכול להיות שהוא לא נכון. למישהו יש רעיון, איך אפשר להבדיל? בדרך כלל מקובל, נגיד, לחשוב שפרטים מוכמנים זה דרך להבדיל בין הודעת אמת להודעת שווא. פרטים שרק הרוצח והמשטרה, נגיד, אמורים לדעת, אלא שבאותם מחקרים של פרויקט החפות התגלה שיותר מ-50% מהאנשים שהודו הודעות שווא בצורה מוכחת ידעו לספר גם פרטים מוכמנים. ואז התגלה שבעצם במהלך החקירות, הרבה פעמים, ואנחנו רואים את זה גם בחקירות של רומן, החוקרים מעבירים לנחקר במודע או שלא במודע, תוך כדי שאלות, כל מיני פרטים על הזירה, והוא מאמץ אותם ואחר כך מכליל אותם בהודעה שלו. כך שגם זאת לא דרך טובה להבדיל בין הודעת אמת להודעת שווא. אז איך בכל זאת אפשר? אני חושב שהכלי הכי טוב, זה או פרטים מוכמנים שבאמת המשטרה עצמה לא יודעת, למשל אם זדורוב היה מוביל את החוקרים שלו לכלי הרצח, לסכין ששימשה אותו, הייתי אומר אוקיי, הוא הרוצח, אבל הוא לא יודע כל כך להוביל אותם, הוא בשלב מסוים בהודעה שלו סיפר שהוא קבר את הסכין בבטון רטוב או משהו כזה, אף אחד מהחוקרים לא ניסה ללכת למצוא את אותו בטון, לראות אם יש שם סכין, ובעצם לא היה שום מידע שהוסיף לחוקרים שלא היה ידוע עליהם כבר קודם, ואני חושב שהדרך השנייה זה פשוט מדע. מדע הוא כלי, בניגוד לסיפורים, כשהמדע הוא טוב, אי אפשר להטיל בו ספק. במדע, בעובדות מדעיות, עובדות פורנזיות. ואני חושב שבסופו של דבר הסיפור של רומן, ומה שאנחנו ראינו את זה בבירור במשפט החוזר, זה באמת סיפור של מדע מול הודעה. בפסק הדין קראו לזה חטיבת ההודיה וחטיבת הזירה, והמתח שקיים בין שתי הזירות האלה. ואז שעבדנו על הסדרה, התחלנו לשאול את עצמנו, מה אנחנו יכולים ללמוד מהזירה הזאת של הרצח של תאיר ראדה? והראיה הכי בולטת שיש בזירה הזאת, והיא בסופו של דבר גם הראיה
שזיקתה את רומן זדורוב במשפט החוזר, והיא למרבה האירוניה גם הדבר הראשון שהשוטרים שהגיעו לזירה שמו לב אליו, זה 3 טביעות נעל זרות בדם שהיו בתוך התא הנעול מבפנים שמצאו בו את העיר, טביעה אחת על האסלה, טביעה על המיכל הדחה וטביעה על הקיר שמפריד בין שני תאים, כלומר הטביעות האלה מסרטטות איזשהו נתיב של יציאה מהתא, והיה מוסכם על כולם לכל אורך הדרך, גם על הפרקליטות, שאלה לא הטביעות של רומן. אז לכאורה, היית חושב שזה צריך להיות מספיק כדי לזכות אותו. כי על פי כל היגיון, אלה הטביעות של הרוצח שנמלט מהזירה. ואז עלתה התיאוריה של מחלץ האלמוני, שהטביעות האלה בעצם הושארו, הפרקליטות טענה שהטביעות האלה הושארו על ידי איזשהו מחלץ שהגיע לזירה, החליט משום מה לטפס על האסלה ליד איפה שהגופה הונחה, להציץ או לקפוץ לתא השני, בלי שאף אחד יראה אותו, בלי שהוא יספר על זה אחר כך לאף אחד, וזה בעצם, התזה הזאת זה מה שהשאיר את זדורוב בכלא עד למשפט החוזר, שבו התזה הזאת בעצם הופרכה לחלוטין. אבל יש עוד המון מקומות שבהם ההודעה של רומן פשוט מתנגשת עם הראיות בזירה ולא מסתדרת איתם. למשל, אתם בטח כולכם זוכרים בשחזור של רומן את הקפיצה המפורסמת שלו מעל התא, הוא מדגים איך הוא יצא מהתא, באופן שמנוגד אגב לאותם עקבות זרות, הוא מראה שהוא קפץ לא לתא השני, אלא מעל הדלת שיוצאת מהתא. מה הבעיה בדבר הזה? שלא נמצא שום טביעות נעל בדם מחוץ לדלת. אם הוא קפץ החוצה, היית מצפה לראות טביעות נעל בדם, ולא נמצאו טביעות כאלה. שוב, רומן משחזר ומודה שהוא רצח את העיר כשהוא בכלל עומד מחוץ לתא, וכשדלת התא פתוחה, הראיות מלמדות שדלת הייתה סגורה בזמן הרצח. רומן אומר שהוא הודה שהוא ביצע את הרצח כשהוא לא לובש כפפות, אין טביעות אצבע שלו בשום מקום בתא, גם במקומות שהוא היה אמור להחזיק בהם. הוא לא מדבר על אף אחד מהממצאים הפורנזיים שהיו בזירה, על החתך שהיה לתאיר ביד שנעשה אחרי המוות, על מכות שהיו לה בראש, על זה שהרוצח הושיב אותה על הסלה. בעצם כשמתחילים לבדוק את ההתאמה של ההודעה של הראיות, מבינים שאין שום קשר בין הדברים, וזה מה שגרם לי להגיע למסקנה שההודעה שלו היא הודעת שווא. וגם צריך להגיד, אני אגיד בשולי הדברים, לפני שנעבור לנרטיב הבא באמת, שהייתה גם איזושהי טענה לאורך המשפטים של זדורוב, שיש איזושהי ראייה מדעית נגדו, ומדובר על טביעות נעל שטענו שנמצאו על הג'ינס של תאיר ראדה, טביעות שנטען שהן מתאימות לו. עכשיו, הנושא הזה של השוואת טביעות נעל הוא נושא שנוי במחלוקת, לא ברור עד כמה זה מדע רציני, יש טענות שמדובר בסוג של מדע זבל, מה שנקרא, או פסבדו-מדע, אבל לא ניכנס להסברים האלה, אני אציין רק עובדה אחת פשוטה, שבאמת השופטים העלו אותה בפסק הדין עכשיו במשפט החוזר, והיא שאם באמת רומן דרך על הג'ינס של תאיר, והנעליים שלו היו מלאות בדם, כמו שניתן, היית מצפה למצוא על הנעליים שלו, שהיו בידי המשטרה, דם, בסוליות שלהם. ולא נמצא שם רסיס מיקרוסקופי של דם, נמצא רק רסיס אחד של דם בנעל הימנית שלו ששייך לו, לא של דם, של DNA, סליחה. ואז עולה השאלה, איך יכול להיות אם הוא דרך עליה, או אם הוא בכלל היה בזירה, שאין לו דם בסוליות הנעליים, שכולם מסכימים שהוא לכאורה הנעל בזמן הרצח. אז הטענה הייתה שהוא אולי ניקה את הנעליים שלו. מומחה השוואת טביעות הנעל של המשטרה עשה סדרה של ניסויים, שבהם הוא רצה לבדוק האם אפשר לנקות נעליים שמוכתמות בדם. הוא ניסה לעשות את זה עם סמרטוט עם מים, עם סמרטוט עם מים וסבון, עם אקונומיקה, בכל דרך שאתם יכולים לעלות על הדעת. ברוב גדול מהדרכים שהוא ניסה, עדיין היה אפשר לראות בעין בלתי מזוינת דם על הסוליות, ובכל אחד מהדרכים ללא יוצא מהכלל, הבדיקות שנעשו לבדוק אם יש דם עדיין על סוליות, אכן מצאו שיש עדיין דם. זאת אומרת, הטענה שהוא ניקה את הנעליים שלו, היא גם לא הגיונית. אז תשאלו אותי אם באמת המצב הוא כל כך ברור ויש כל כך הרבה התנגשויות בין ההודעה של רומן לבין הראיות בזירה, הראיות המדעיות, איך זה יכול להיות שהוא הורשע בכל ערכאות שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם? התשובה שלי לזה זה שיש עדיין שופטים בישראל שמעדיפים את מה שקראנו לו חטיבת ההודעה על פני חטיבת הזירה, או את הסיפור שהאדם מספר על פני מה שהמדע בעצם אומר לנו. והשופט קולה, ראש הרכב השופטים במשפט החוזר, מתייחס לזה בפסק הדין, אני אקריא איזה ציטוט שלו, הוא כותב, לא ניתן לטעמי לתת בחורה לחטיבת ההודעה,
מבלי בחינה מדוקדקת של חטיבת הזירה, ואין לבחון את חטיבת הזירה מנקודת מבט המשוכנעת כבר באמיתות ההודעה. לטעמי חטיבת הזירה על כל היבטיה ברורה ובחלקים רבים אפילו חד משמעית. אני רק אציין, באמת לפני שנעבור לנרטיב הבא בפרשה הזאת, דוגמה למה אני מתכוון כשאני אומר שיש שופטים שמעדיפים את ההודעה על פני המדע. ואני אתייחס לשופטת המיעוט במשפט החוזר, בעצם שהרשיעה את זדורוב, תמר ניסים שי. השופטת הזאת האמינה לחלוטין להודעה של רומן, ואז היו לה כל מיני בעיות כשהיא באמת התמודדה עם הראיות הפורנזיות בזירה. אחת מהראיות שהיא הייתה צריכה להתמודד איתן הייתה טיפה של דם שנמצאה על מתקן נייר הטואלט בתא הסמוך לתא הרצח. כלומר, יש את התא שתאיר נרצחה בו, היו את התביעות נעל שמובילות לתא השני, ובאותו תא שני מצאו על מתקן נייר הטואלט דם, טיפות של דם. ועולה השאלה, אם ההודעה של רומן נכונה והוא קפץ בכלל מעל הדלת החוצה, למה יש דם של הקורבן בתא הסמוך? איך הוא הגיע לשם? ואז כותבת השופטת בפסק הדין, שיכול להיות שכשרומן תפס בצידי התא כדי לקפוץ החוצה ממנו, טיפה של דם קפצה לו מהיד, ונחתה בדיוק על מתקן נייר טואלט בתא השני. זה דוגמה לאיך שופטת מאמינה להודעה, ומוצאת את הדרך לסדר, שוב, מה שקראנו לו הטיית אישור, לסדר את התפיסה שלה, לסדר את הראיות שלא מסתדרות, כדי שאיכשהו יתאימו בצורה מאוד ספקולטיבית ומופרכת, כשאתה חושב עליה לעומק, למצב בזירה. אז זה הסיפור של רומן, ואני באמת שמח שעכשיו במשפט החוזר, המדע ניצח את ההודעה, נקבע שחד משמעית הורשע לשווא. ואז אנחנו עוברים בעצם הסיפור הבא שהתעסקנו בו בצל של אמת, בפרק השלישי, וזה אותו סיפור, אותה תיאוריה שנפוצה מאוד ברשתות החברתיות, לפיה חברות של תאיר רצחו אותה. זו תיאוריה שהייתה מאוד פופולרית מהרגע הראשון, היא פופולרית עד היום, היא עוברת כל מיני גלגולים שונים, אני הפסקתי קצת לעקוב, אבל מה שמשותף בעצם לכל הגלגולים השונים של התיאוריה הזאת, זאת איזושהי טענה שבעצם היה בבית ספר איזושהי קשירת קשר, כל מיני ילדים שחברו יחד כדי ללמד את תאיר לקח או להעניש אותה, והם רצחו אותה במשותף, ואחר כך לא סיפרו על זה לאף אחד ותיחו את כל הסיפור. כשאנחנו עבדנו על הסדרה, רצינו לבדוק את הסיפור הזה, היו כל מיני דברים שכתבו, שנשמעו נורא מחשידים, כתבו שאותן תביעות נעל זרות שדיברתי עליהן היו במידה של ילדה קטנה, דיברו על זה שאחת החברות של תאיר, אבא שלה הוא איזשהו שוטר בכיר, אבל כשאתה מתחיל לבדוק את הדברים, אתה מגלה שבעצם הם פשוט לא נכונים, זה סתם דברים שאנשים כותבים בפייסבוק, לא היה אפשר לדעת מה מידת הנעל של התביעות הזרות שנמצאו בזירה. אותה ילדה שהאשימו אותה שאבא שלה הוא איזשהו שוטר בכיר שעזר לה לטייח את הכל, אבא שלה היה שוטר מאוד זוטר בתחנת קצרין, ובעצם מדובר בתיאוריית קונספירציה שאין שום ראיה אמיתית, לפחות שאני מצאתי, שתומכת בה, ובכל זאת איכשהו התיאוריה הזאת עדיין מאוד מאוד נפוצה, במיוחד ברשתות החברתיות. ההסבר שלי לזה זה שנורא קל לנו להאמין באכזריות של בני נוער. הרבה מאיתנו אולי חוו את האכזריות הזאת כשהיינו קטנים, הציקו לנו, עשו עלינו חרמות, ויש משהו בנרטיב הזה שנורא מחליק לנו בגרון. ובעצם הנרטיב השלישי שהתעסקנו בו בסדרה, הוא הסיפור של אולה קרבצ'נקו, שאני מניח שכולכם יודעים אותו ברמה כזאת או אחרת. אני אגיד לשם הגילוי הנאות שאולה קרבצ'נקו תובעת אותנו היום. אנחנו נמצאים בתביעה. אני גם אדגיש שלמרות שהיא טענה שהסדרה עשתה לה עוול וכל מיני דברים כאלה, אין בתביעה שלה כל טענת דיבה נגד הסדרה צל של אמת. ואני רוצה גם להתייחס לביקורת שהושמעה לפעמים על הסדרה מצד גורמים מסוימים, וגם להזכיר אולי קודם כל את העובדות של הסיפור הזה, ואיך אנחנו הגענו אליו. בעצם כשאנחנו יצאנו לסדרה, לא היה לנו מושג בכלל על קיומו של הסיפור הזה.
ופתאום שמענו שבשנת 2012, 6 שנים אחרי שרומן זדורוב נעצר ונכנס למאסר בעצם, נעצרה חשודה נוספת, הבן זוג שלה, אותו א' ח', אדיר חבני, הלך למשטרה וטען את מה שהוא טען, שהתוודתה בפניו לכאורה ביום הרצח, והראתה לו את התיק עם הסכין המגואלים בדם. היא נעצרת כחשודה ברצח בשנת 2012, ומכחישה את כל הטענות שהוא טוען נגדה, וגם טוענת טענות הפוכות על זה שהוא אנס אותה והתעלל בה במסגרת מערכת יחסים ביניהם. הם שניהם משוחררים למעצר בית, או עוברים למעצר בית, לא בדיוק משוחררים למעצר בית, ואז קורה אירוע מאוד חריג, שבו היא יוצאת מהבית שלה, בזמן שהיא אמורה להיות במעצר בית, יוצאת חמושה בסכין, ואחר כך באיזשהו שבר של בקבוק זכוכית, ומנסה לתקוף איזשהו בן אדם שהיא מכירה, בפסק הדין, במשפט החוזר נכתב שהיא ניסתה לשסף לו את הגרון, הבן אדם הזה קורא למשטרה, הם מגיעים, עוצרים אותה, והיא נלקחת לחקירה נוספת בתחנת קצרין, ופתאום היא מודה בכל הדברים שהיא הכחישה, היא מודה שיש לה דחפים לרצוח אנשים, שיש לה פנטזיה לחתוך אנשים, להיכנס לתוך הגוף, להוציא להם את האיברים הפנימיים ולהיכנס לתוך הגוף שלהם, כדי שהיא, רק ככה היא תוכל להשיג שקט. ומה שהיה לנו מאוד מוזר כשאנחנו עבדנו על הסדרה ובדקנו את הסיפור הזה, זה שבשלב הזה, אחרי החקירה הזאת, בעצם החקירה שלה כחשודה ברצח של תאיר ראדה די נגמרת. לא שואלים אותה, השאלה האם רצחת את תאיר ראדה לא נשאלת בעצם מהשלב הזה ואילך. זה כמובן לא אומר שהיא אשמה ועומדת לחזקת החפות, כמובן, אבל זה אומר שהחקירה נגדה, משהו היה מוזר באופן שבו החקירה הזאת התנהלה, זה היה נראה לנו שהחקירה הזאת, וזאת רק דוגמה אחת, לא התנהלה באמת במטרה להגיע לבירור האמת, כשהסיבה לזה היא שהגורמים שניהלו את החקירה הזאת, הסיבה לזה בעיניי, שהגורמים שניהלו את החקירה הזאת, זה בעצם ימ"ר צפון במשטרה ופרקליטות מחוז צפון, אותם שני גופים שבעצם העמידו לדין את זדורוב, הם עכשיו הגופים שאמורים לבדוק האם הסיפור החדש הזה שהגיע אליהם הוא אמיתי או לא, כשאם הוא אמיתי המשמעות היא שהם עצמם שלחו אדם חף מפשע למאסר עולם. אני אעשה איזשהו fast forward, הסדרה יוצאת בעצם ב-2016, 4 שנים אחרי שאותה אולה נעצרת, עד אז כמעט מעטים במדינה שמעו בכלל על הסיפור שלה, היא נשארה חשודה במשך 9 שנים, התיק נגדה לא נסגר, אחרי שיצאה הסדרה נמצאו 2 שערות על הגופה של תאיר שתואמות ל-DNA המיטוכונדריאלי של אותו בן זוג שהיה לה, של אדיר חבני, שסיפר במשטרה ב-2012 שהיא לבשה את הבגדים שלו בעת ביצוע הרצח לכאורה. אני לא ארחיב על DNA מיטוכונדריאלי כי אני לא רוצה להרדים אתכם, אבל זה דווקא נושא מעניין מאוד בעיניי. ובעצם בשנת 2021 רומן מקבל משפט חוזר, בהחלטה של השופט מלצר על משפט חוזר נקבע שהמשפט החוזר יעסוק גם בראיות נגד אולה קרבצ'נקו ובעיקר בראיית ה-DNA המיטוכונדריאלי. ואז מה שקורה זה שהפרקליטות מחליטה להגיש כתב אישום מחודש נגד זדורוב, ובאותו יום סוגרת את התיק של אולה קרבצ'נקו מחוסר אשמה. ובכל זאת, הסיפור של אולה נהיה חלק מהותי ובלתי נפרד מהמשפט החוזר של רומן זדורוב, והיא העידה בו במשך 4 ימים. העדות שלה עדיין חסויה בצו איסור פרסום, ואני מניח שהיא תתפרסם בעתיד, אבל כרגע אי אפשר, כרגע היא לא זמינה לציבור. אבל אני חושב שקרה פה משהו מאוד חשוב, כי זה בעצם הייתה הפעם הראשונה שבית משפט דן בראיות שקיימות בתיק הזה, ונאלץ להגיע למסקנה ברורה. ואני רוצה, והדבר המטריד בעיניי, זה שהדברים שנכתבו עליה בפסק הדין, לא צוטטו בכלל בתקשורת. אתם מוזמנים לחפש, אין אף אזכור אחד בתקשורת של מה שופטי הרוב כתבו על אולה קרבצ'נקו, ומדובר על עשרות עמודים בתוך פסק הדין, עם דברים מאוד נוקבים וברורים. אני אדגיש שכן היו כתבות על מה כתבה שופטת המיעוט על אולה קרבצ'נקו, היא כמובן קבעה שהגרסה של אדיר חבני הייתה עלילה בזויה, אז על זה כן עשו כתבות, אבל מה ששופטי הרוב כתבו לא הוזכר באף מקום. ואני רוצה להקריא חלק מהדברים שנכתבו עליה בתוך פסק הדין הזה,
כי אני חושב שאנשים צריכים לדעת מה השופטים כתבו. בעיקר אחרי שאולה עצמה התראיינה פחות או יותר לכל כלי תקשורת בארץ, וטענה שבכלל אין ראיות נגדה, ושזה הכל עלילת שווא, חשוב שהציבור ידע מה קבעו שופטים שעברו על כל החומרים בתיק הזה. אז דעת המיעוט הזכרתי, דעת המיעוט דחתה לגמרי את הגרסה של אדיר חבני, וגם שופטי הרוב, צריך להגיד, לא התרשמו יותר מדי מהעדות של אדיר, לא חשבו שהוא עד אמין במיוחד, השופט קולה כתב, אכן גם אני סברתי שעדותו של אדיר לא הייתה עדות אמינה, אלא שכך גם סברתי, ובזהירות המתבקשת, לעניינה של אולה. השופט צרפתי כתב, מבלי להתעלם ממצבה הנפשי ומצוקותיה של א' ק', נוכחתי כי בעדותה א' ק' הציגה לא אחת תמונה לא נכונה להתרחשויות שונות, תוך שהיא מנסה לחמוק ממתן תשובות ומבקשת להתכחש להתחות וראיות מוכחות שהוצגו לפניה ופעלו לחובתה. שוב, דברים מאוד חשובים שמשום מה אף עיתונאי, ואולי נדבר על זה בסוף, לא טרח לצטט. עכשיו הם גם כתבו שלראיות שקיימות נגדה יש משקל. אני אביא ציטוט של השופט צרפתי שוב, הוא כותב למשקל חלק מהחיזוקים נדרש חברי בחוות דעתו, בסוגריים מסרונים, פוסטים, דיווחים בפני הרופאים, אירוע תקיפה של שוקרון ועוד, תוך שנוכח הוא וכך גם אני כי לא ניתן להתעלם ממשקלם של אלו. לאמור יש להוסיף את המשקל שיש לייחס לממצא ה-DNA המיטוכונדריאלי, על פיו נמצאה זהות בין ה-DNA הנ"ל של אדיר, שהינו DNA ייחודי, לבין השערה שנמצאה על גופת המנוחה, כתואם לגרסת אדיר שנמסרה כבר לפני שנים, כי א' ק' לבשה שרי כהה ומכנסיים שלו בעת הרצח. וצרפתי מוסיף בהמשך, נמצאו כאמור תמיכות וחיזוקים לא מבוטלים לגרסת אדיר, חלקם חיצוניים ואובייקטיביים, וכפי שפירט בעניין בהרחבה חברי. זאת אומרת, נכתב בפסק הדין, במשפט החוזר, שיש ראיות חיצוניות ואובייקטיביות נגד אולה קרבצ'נקו, ושיש להם משקל משמעותי, והדברים האלה לא צוטטו שוב בשום כלי תקשורת במדינה שלנו. השופט קולה גם מתייחס לעניין ה-DNA המיטוכונדריאלי וכותב, כזכור נמצאו התאמות בין שתי שערות שנמצאו על פלג גופה התחתון של המנוחה ל-DNA המיטוכונדריאלי של אדיר, אדגיש כבר עתה כי ה-DNA המיטוכונדריאלי של אדיר הינו נדיר ואולי אפילו ייחודי. ואז קולה מסכם את מה שאנחנו יודעים על ה-DNA המיטוכונדריאלי, הוא כותב לאדיר DNA מיטוכונדריאלי נדיר ואולי אפילו ייחודי, ה-DNA המיטוכונדריאלי זהה לחלוטין בכל 16,500 הבסיסים לשערה שנמצאה על גופת המנוחה, עוד נמצאה התאמה ב1,000 בסיסים לשערה נוספת, ואז הוא מדבר על זה שבמאגרים, גם במאגר הישראלי וגם במאגרים בינלאומיים לא נמצאה התאמה, אפילו לא אחת, ל-DNA המיטוכונדריאלי של אדיר, לעומת זאת ל-DNA של תאיר כן נמצאה התאמה, במאגר האמפופ וגם במאגר האמריקאי, והוא מסיים ואומר לבא כוח הנאשם, כמו גם לאדיר, הסבר סביר לעובדת הימצאות שתי שערות שלו בזירת הרצח. והוא כותב, האם אין די בכל אלו כדי ליצור ספק סביר, כדי ליצור ספק באשמו של הנאשם? האם למאשימה יש הסבר אלטרנטיבי סביר יותר להימצאות שערות, הנחזות להיות שערות התואמות ל-DNA המיטוכונדריאלי של אדיר בזירה? אני חושב שאלה דברים מאוד מאוד חשובים, ואני חושב שכולם צריכים לשאול את עצמם למה הדברים האלה לא צוטטו בשום מקום בתקשורת, ולמה אני צריך להקריא לכם אותם פה היום. כולם ממשיך ומתייחס לאירוע התקיפה של אולה שדיברתי עליו בזמן שהיא הייתה במעצר בית. כמה זמן יש לי אז? יש לי עוד 5 דקות. נעבור לשאלות. הוא כותב, צודקת המאשימה שאין זהות בין רצח תאיר זיכרונה לברכה לתקיפת שוקרון. ברור הוא שאין זהות. ברור הוא ששם הושלם המעשה וכאן לא. עם זאת בוודאי שיש דמיון. שם ברצח תאיר שוסף הצוואר וכאן היה ניסיון לשיסוף צוואר. שם הייתה תקיפה של קורבן אקראי וכאן גם היה ניסיון תקיפה של קורבן אקראי. וזאת חרף ההיכרות עם שמעון וראה חקירתה של אולה במשטרה, והוא מביא ציטוט מהחקירה שלה, אני קמתי הבוקר עם מחשבות טובות שאני נמצאת בתוך בריכת דם ומלא איברים סביבי, והרגשתי שאני צריכה לעשות משהו, לקחתי סכין חיתוך שיש לי בבית אצל אמא שלי, שמתי בכיס של הז'קט ששמתי, והלכתי להסתובב קצת בטבע, רציתי למצוא מישהו, הגעתי למעונות, אני לא תכננתי למצוא את שמעון, אבל הוא בא מולי. עכשיו כולם מתייחס לטענה של הפרקליטות, שבעצם טענה, רגע, אבל הגרסה של אדיר היא גרסה, היא מה שנקרא גרסה כבושה.
כלומר, היא לא גרסה שהוא בא אליה בזמן אמת, הוא חיכה במשך שנים עם המידע שהיה לו, ורק כשאותה אולה נפרדה ממנו, החליט ללכת עם זה למשטרה, זה מה שנקרא גרסה כבושה. אז קולה כותב על זה, כאן המקום להידרש לטענת המאשימה, כי גרסתו של אדיר הייתה עדות כבושה, ונניח שאכן כך הוא, ומה בכך? סוף סוף נמצאו לכך תימוכין ממקור חיצוני, ומהי נפקא מינה בכך שמדובר בעדות כבושה, כשלזו נמצא תימוכין? זאת אומרת, הוא כותב גם אם אדיר הוא עד לא אמין, כמו שאמרנו, יש תימוכין, כאמור, ראיות חיצוניות אובייקטיביות, שתומכות בגרסה שלו. ובסופו של דבר, בשורה התחתונה, כולה מה שהוא כותב בפסק הדין זה שהחיזוקים לגרסה של אדיר, או במילים אחרות, הראיות נגד אולה, ואני מצטט, מטרידות ומחייבות כך למיטב הבנתי, בדיקה נוספת. עכשיו שכל אחד יחשוב לעצמו, ואולי גם העורך דין של אולה שנמצא איתנו פה באולם, יכול להגיד לנו מה בדיקה נוספת אומרת. כשאני קורא את זה, אני חושב שכשהשופטים אומרים בדיקה נוספת, הם מתכוונים לחקירה. לא, אני מציע שלא. אני לא מייצג את הפרקליטות ולמשטרה. כן. הצגת פה את אולה, כאילו בפסק הדין, השופטים יותר מרמזו שהיא הרוצחת, ובזה אתה עושה אף... אני הקראתי ציטוטים, סליחה אדוני, אני הקראתי ציטוטים. מוקפד מאוד, אני מציע שתאזן. אוקיי. כי בפסק הדין נקבע שהסיכוי שהיא הרוצחת רחוק, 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 כמרחק המזרח מן המערב. וואלה, אני אשמח שתשלח את הציטוטים האלה, תביא לנו. אתה מוזמן לחפש את הציטוט, תביא את הציטוט. בסדר, אין בעיה, תביא לי את הציטוט שאתה מתכוון אליו, אני אקריא אותו. יכול שאפילו לא היה די בהם כדי להביא לזיכויו של זדון. אוקיי, אני חושב שכל מי ששמע את הציטוטים שהקראתי מבין את רוח הדברים. אני אמשיך. לא רק שהוא אומר כולה כאמור שהראיות האלה מחייבות בדיקה נוספת, הוא גם ממליץ שהבדיקה הזאת לא תנוהל על ידי שוב אותם גופים שניהלו את החקירה המקורית, והוא כותב ככה, חקירות של אולה ואדיר בימ"ר צפון, דומני שעצם העובדה שימ"ר צפון כבר בסוגריים מצאו את הרוצח, הקשתה עד מאוד על חוקרי ימ"ר לנסות ולמצוא רוצח אחר. טוב היה לו מלכתחילה היה מופנה תיק החקירה בעניינם של אדיר ואולה לימ"ר או לגוף חקירה אחר במחוז אחר. עכשיו נשאלת השאלה למה הדברים האלה שאני חושב שכולכם תסכימו איתי שהם דברים מאוד חשובים ודרמטיים, למה אף אחד פה לא ידע שהדברים האלה נכתבו? למה אף אחד בתקשורת לא טרח להביא את הציטוטים האלה שנכתבו בפסק הדין לידיעת הציבור? למישהו יש תיאוריה? כן, אדיק, מאחורה. ההפחדה, אדיק אומר ההפחדה. יכול להיות. אני תשמעו, אני רק יכול לנחש, אני באמת לא יודע. אני חושב שאנחנו חיים בתקופה מוזרה שבה לתקשורת יש איזשהו נרטיב מסוים שיותר קל לה להתחבר אליו, ואני חושב שהתקשורת מעדיפה את הנרטיב של פוליטיקת הזהויות, שבו האישה היא בדרך כלל הקורבן והגבר הוא בדרך כלל התוקפן, והגוונים הם שחורים ולבנים ואין מקום לאפורים, והקורבן לא יכול להיות גם מקרבן, ואני חושב שהאובססיה הזאת לפוליטיקת הזהויות לפעמים משכיחה מאנשים את האמת, את העובדות. לכבד את חזקת החפות לא סותר לצטט דברים שנכתבו בפסק דין רשמי, פסק דין חלוט. כדי לכתוב דברים בצורה מאוזנת צריך להביא שוב את שני הצדדים. כן, זהו, אני אשמח אם יש שאלות. זה מבחינתי הסוף. לקחת שאלות, לא לקחת? שאלה אחת? בסדר. אז אנחנו... אין בעיה. ואם בסוף נקרא, אם יש זמן, לעוד... מי... כן, בבקשה. קודם כל, מאוד מעניין ומרתק כל מה שאמרת. תודה. אני חושבת שאמרת דברים נכוחים ואמיצים. זה מאוד חשוב. אתה ככה שאלת עכשיו איך זה ייתכן שהתקשורת לא טיפלה בנושא הזה, וזה באמת משקף את החולשה של כל את החולשות שנובעות כתוצאה מהסיפור של רומן זדורוב,
שזה מאוד מטריד שעכשיו גם אף אחד לא מדבר על זה. התקשורת נחלשה במשך השנים האחרונות בצורה מאוד מאוד משמעותית. האתוס של תקשורת חוקרת שמגלה את האמת והעיתונאי שמוצא כל מיני דברים שהופכים את העולמות, זה אתוס שמת, ולכן התקשורת יותר מסחרית והרבה יותר מוחלשת. מסכים לגמרי. אבל מעבר לזה, זה מאוד מטריד, שזה לא מטריד את המערכת שהיא פשוט לא עובדת. המקרה של רומן זדורוב זה מקרה קצה, שבו נחשפה לעיני הציבור החולשה המאוד קשה של מערכת המשפט ומערכת אכיפת החוק בישראל. יש כנראה עוד הרבה זדורובים, ויש גם חצי זדורובים, או אנשים שמעדיפים לחתום על עסקאות טיעון ולעשות איזשהו מין סיכוי מול סיכון, ובאמת האמת אף פעם לא מעניינת, כי זאת מערכת וזה עולה המון כסף. ומטריד שאף אחד לא קם וזועק. יש פה שאלה? למה? דברים מעניינים אבל, גם אם אין שאלה. שאף אחד לא קם וזועק את העובדה שהנושא הזה לא... באמת שמענו פה זעקה. זעקה האם יש לך שאלה? נכון. האם לדעתך אפשר להשתמש במקרה של רומן זדורוב ולקשר אותו לניסיון להפיכה משפטית? כי המקרה של רומן זדורוב בעצם מקרין את החולשה המאוד מאוד גדולה של... טוב, על זה ההרצאה הבאה לדעתי, אז... על זה ההרצאה הבאה. תודה רבה לך על הדברים. אני רק אגיד, אני אענה על זה במשפט, שאני חושב שאין ספק... אני אענה על זה ככה, אני חושב שעוד סיבה שהדברים האלה לא צוטטו בכלי התקשורת, היא באמת בגלל השליטה הגדולה של הפרקליטות בתקשורת, ובכתבי המשפט בעיקר, ואני חושב שמה שעולה באופן ברור מהסיפור של רומן זדורוב זה שהמערכת שבאמת צריכה רפורמה במדינה שלנו היא הפרקליטות, ולצערי אותה הפיכה משטרית לא מתייחסת בכלל לכשלים שהתגלו בעבודת הפרקליטות בתיק הזה. אוקיי, אנחנו ניקח פה עוד שאלה, כן. שאלה, אני מזכירה משפט קצר שבסופו סימן שאלה. למה לדעתך לאורך השנים שהייתה דעת מיעוט, שהייתה בעד רומן זדורוב, היא הושמעה פחות בתקשורת, ועכשיו דעת המיעוט מקבלת במה בצורה כולל בסרטים דוקומנטריים למיניהם? מאותן סיבות ברורות. אני כן חושב שדעת המיעוט של דנציגר גם בעליון כן קיבלה ביטוי בתקשורת, אבל כולם התייחסו רק למשפט הזה שהוא כתב הקטן, שהוא היה כפסע מהרשעה. ולשאר הדברים שהוא כתב בפסק הדין המאוד ארוך ומפורט שלו, לא כל כך התייחסו. שוב, אני חושב שזה בגלל שהתקשורת היא לא נקייה מאינטרסים בסיפור הזה, ואני חושב שבאמת לפרקליטות יש שליטה לא בריאה על השיח התקשורתי בישראל. אני חוויתי את הדבר הזה על בשרי, וכשאתה נתקל בכוח האדיר שיש להם, זה באמת מפחיד. זה באמת מפחיד. דוקטור קרמל וייסמן? שאלת תם של מי שלא עקבה ממש אחרי הפרשה. האם עכשיו שרומן זדורוב סוכה נפתח בעצם איזשהו תיק מחדש כדי לגלות מי כן? שאלה טובה. והאם יש נרטיב רביעי עכשיו לגבי אדיר עצמו כרוצח אוקיי, והסערות שלו? זאת גם שאלה טובה. אני אתחיל בשאלה הראשונה שלך, האם נפתח הליך כרגע לא בצורה רשמית, בעצם כרגע יש פה מצב יש פה סוג של סתירה, כי באמת השופטים כתבו שצריך איזושהי בדיקה נוספת לפרשה הזאת, ואילו הפרקליטות סגרה כאמור עוד לפני שהתחיל המשפט החוזר את התיק שלו עולה מחוסר אשמה, ולכן אני יודע שירום הלוי ואילנה רדה פנו לפרקליט המדינה בדרישה לפתוח בחקירה לאור מה שהשופטים כתבו, ובינתיים הפרקליטות לא השיבה, ואני מניח שעוד נשמע על זה בהמשך. לגבי אדיר חבני, תשמעי, אני בעד לבדוק את הכל, אני חייב להגיד שהטענה שאולי הוא מעורב ברצח לא הושמעה על ידי אף אחד מהצדדים, גם לא על ידי אולה עצמה, ושיש לו אליבי, שבעצם נבדק על ידי המשטרה, עשו לו איכון לטלפון, וראו שלאורך כל יום הרצח הוא היה בעבודה שלו בקיבוץ גדות, שנמצא בערך 20 קילומטר מקצרין, ואין לו רישיון רכב. האם יכול להיות שהוא השאיר את הטלפון שם, נתן למישהו אחר לדבר איתו, הכל הגיוני, אבל נשמע לי קצת לא סביר. חבר'ה, אנחנו לא כל כך מתמצאים כמוכם. זה לא... אז אנחנו נאפשר שאלות בסוף, אם יהיו שאלות ממש דחופות. משמח, אני רואה פה את הקהל. תודה רבה. תודה לכם, תודה רבה.